שלום עליכם, אנחנו שוב נפגשים. ברוכים הבאים, שלומכם, כולם בסדר, כל טוב, ברוך השם. יופי, אז אנחנו דיברנו בפעם שעברה, התחלנו לגעת נגיעות מהשערי תשובה, וראינו, ביאר לנו רבנו יונה, איזה טובה גדולה הקדוש ברוך הוא עשה איתנו עם התשובה. יעץ, אחד מצדיקי גדולי המוסר, קראו לו רבי יצחק בלזר, הוא אומר, בוא תראה כמה המתנה הזאת היא מופלאה ונפלאת מהבנה, מעל השכל בכלל, מעל השכל, המתנה העצומה הזאת. הוא אומר, יחזקאל הנביא אומר בשם השם, זה מובא ביחזקאל, עמד ג' י' א', הפסוק אומר, חי אני, נאום השם, אם אכפוץ במות המת, אם אכפוץ במות הרשע, כי אם בשוב רשע מדרכו וחיה, חי אני, נאום השם, אם אכפוץ במות הרשע, כי אם בשוב רשע מדרכו וחיה. אומר הקדוש ברוך הוא, בקודם של התורה, חי אני נאום השם, זה שבועה. הקדוש ברוך הוא נשבע, ראה לנכון להישבע. על מה? אם יחפוץ במות המת. אין לי שום עניין ששום אדם ימות לפני זמנו. מה זה מות המת? רשעים, אומרים חז"ל, וחייהם קרויים מתים. הנשמה שלהם מתה. הנפש, הרוח, אין מעשים. אז הוא אומר הקדוש ברוך הוא, חי אני, אני נשבע. אני לא רוצה שהם ימותו לפני זמנם. מה אני כן רוצה? כי אם בשוב רשע מדרכו וחיה. שואל רבי יצחק בלעזר, מצינו בתורה שהקדוש ברוך הוא נשבע כשהוא רוצה להעניש. מה כתוב שם? למשל, בחטא המרגלים. מה אמר הקדוש ברוך הוא? אמור עליהם, חי אני נאום השם. אם לא כאשר דיברתם באוזניי, כן אעשה לכם. מה אתם אמרתם? איך הקדוש ברוך הוא מביא אותנו אל ארץ נוראה כזאת? מה הוא רוצה? אמרתם שזה ארץ רעה? אז שאני פועל לרעתכם חלילה? אז כמו שדיברתם, כן אעשה לכם, אתם תמותו פה במדבר, לא תכנסו. אמור עליהם חי אני נאום השם, אם לא כאשר דיברתם באוזניי, כן אעשה לכם, במדבר הזה יפלו פגריכם. והכוונה בזה מובנת לומר, שוודאי יבוא העונש ולא ניתן עוד לבטל אותו. אי אפשר לבטל את העונש הזה. שבועה, חי אני נאום השם, שכולכם תמותו במדבר, וכך היה. אז זה לעונש. אבל למה כאן הקדוש ברוך הוא צריך להישבע על התשובה? אז הוא הסביר את זה במשל על הכוח מהחיים, אם אדם מספר איזה סיפור שלא מתקבל על הדעת. אז איך התגובה של הבן אדם? הוא רואה שהאנשים ממענים להאמין, מיומים לשמוע. אתה מדבר, איזה שטויות, מה? אתה מדמיין דמיונות, לא יודע מאיזה פלנטה נפלת. נשבע לך. מאמת את דבריו בשבועה. בסדר. אבל מה קורה אם לספר הסיפור הבלתי מתקבל על הדעת הזה, זה אדם מאוד מאוד אמין. אדם חשוב מאוד. נכבד מאוד, מילה שלו זה מילה. ובדרך כלל כל הדברים שלו מתקבלים. והוא מספר את הסיפור. אז ודאי שיאמין לו. אבל אם אתה רואה שגם האדם החשוב הזה,
פתאום צריך לאמת את דבריו בשבועה. זאת אומרת, כשהוא מספר פה איזה משהו, הוא אומר פה איזה משהו, שבאמת, באמת, גם ברמת האמינות שלו, לא מתקבל על הדעת. והנה פה הקדוש ברוך הוא, לכבודו בעצמו, הוכרח להישבע לתשובה, למה? כי שאלו לחוכמה, אמרנו כבר, חותם מהו עונשו, ושאלו לנבואה, חותם מהו עונשו, ושאלו לתורה, חותם מהו עונשו. אף אחד לא ידע להגיד תשובה, אין דבר כזה תשובה. מה זאת אומרת? אדם רצח, פתאום זה, מה? אפשר לעשות את המעשה כמו שהוא מרב סלט השרים, אפשר למחוק אותו? אי אפשר. והקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא שאלו את הקדוש ברוך הוא, חותם אהרון שהוא אמר הקדוש ברוך הוא יעשה תשובה ויתכפר לו. שנאמר טוב וישר השם על כן יורך הטעים בדרך, טוב וישר השם על כן יורך הטעים בדרך. אז המתנה העצומה הזאת היא רבת הערך, התשובה, כמה צריך לנצל אותה, כמה צריך לנצל את המתנה המופלאה הזאת. אומר רבנו, אנחנו ממשיכים עוד קטע, ודע, ודע, אחרי שהסברנו לך כמה טובה גדולה הקדוש ברוך הוא עושה לך, ושהקדוש ברוך הוא מקבל את כולם בכל מצב, דיברנו על הבוגדים, דיברנו על, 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 על הערבות לפשועה ולמרוד, ודיברנו גם כן כשהחוטא שב ברוב צרותיו, בצר לך ומצרוך כל הדברים האלה באחרית הימים, ושבת עד השם אלוקיך. וגם אז התשובה מקובלת. והנה יש לאדם את האפשרות הזאת, ודע כי החוטא, כאשר יתאחר לשוב מחטאתו, יכבד מאוד עונשו עליו. כאשר יתאחר לשוב מחטאתו, יכבד עליו מאוד עונשו בכל יום. כי הוא יודע כי יצא הקצף עליו. יש לו לנו מנוס לנו שמה, והמנוס הוא התשובה, והוא לא מנצל את זה. איך אומר רבנו בהמשך, ולא יימצא איחור התשובה, זולתי בעמי הארץ, אשר משנים שוכבים ולא ישיבו אל לבבם, ולא דעת ולא תבונה להם להימלא, להימלא את הנפשם. שלום שבדרון, היה מגיד הירושלמי, רבי שלום שבדרון, הוא היה ממשיל את זה, מעשה את השעננות הזאת, חוסר הפחד שהיסר הרע עוטה על האדם, דווקא בימים האלו, הימים הנכבדים אל החודש אלול, ימי הרחמים והסליחות, זה היה ממשל נמרץ בין שתי מדינות שהיינו עוינות זו לזו, היה גבול, גבול ארוך, אבל מהחשש שיבריחו מפה לשם, משם לפה, לכל אורך הגבול היה מגדלי שמירה לחיילים מפטרנים הלוך וחזור יום ולילה. מי שרק נחשד ברצון לחצות את הגבול, דמו בראשו, בלי דין ובלי משפט, על המקום. והנה, יום אחד נודע לאחד מסוחרי העיר, שיש מחסור במדינה השנייה, יש מחסור ואיזו סחורה מסוימת שאצלו יש בשפע, אז אפשר לעשות ביזנס. ומה עושים? אבל גבול סגור, פחד פחדים, בירר מפה, בירר משם,
עד שהוא מצא איזה מבריח מקצועי, שלא אחת ולא שתיים כבר עשה את את המסע המפחיד הזה. הוא נדבר איתו, סיכם איתו על המחיר, בסדר, התרצה, וקבעו תאריך, תאריך יעד, ביום זה וזה אנחנו עושים את המבצע. ואכן, קבעו תאריך, ומהרגע שקבעו תאריך, המבריח, שכבר היה בסיטואציה, לא פעם ולא פעמיים, מתחיל לשקשק, מתחיל לפחד כבר. הוא יודע, הוא יודע מה זה לעבור את הגבול הזה. פחד פחדים. מתחיל לפחד. זה יודע שינה. טוב. הוא יודע שאיזו שעננות יתר יכולה להיגמר ב... כדור בראש ללא דין ומשפט. אז הפחד היה בהתאם. גם הסוחר חזו אותו חששות כלשהם, אבל הוא לא אף פעם לא עשה את זה, לא היה בסיטואציה הזאת. אז כשהתקרבו יותר לתאריך היעד, אתה אז הוא ישן על מי מנוחות. כשהתקרבו יותר לתאריך היעד, החששות והפחדים התגברו. וגם הוא לא יכל לישון כל כך טוב בלילה. העגלון שהמבריח שכר, הוא שכר איזה עגלון עם סוסים ככה מהירים, בריאים, הגדה שככה יכולה להחליק מהר. לעומת שניהם הוא כמעט ולא רעד. אבל כשהגיע, כשכבר עמדו המבריח והסוחר ועלו על הגלטו והיו ככה מכוונים את העגלה כבר לצאת הדרך, העגלון התמלא פחד. בידיים שאמונות על משיכת המושכות התחילו להזיע ולרעוד. כך שבשעה שהם עברו את הגבול, כולם, המבריח, הסוחר והעגלון, רועדים מפחד. הם ידעו יפה מה הסכנה, כי חייהם תלויים להם מנגד. הם עלולים לא לראות את הדרך הזאת בחזרה עוד פעם. נגמור פה. מי לא פחד? סוסים. היה זועק רבי שירי ערב שולם, סוסים לא פוחדים. סוסים, לא פוחדים, גם כשידיע תאריך היעד. תאריך היעד שלנו זה יום המשפט ראש השנה, ואחרי זה יש לנו יום כיפור, סרט עם התשובה, יום כיפור. חייבים, חייבים, לנצל, אומר רבנו, ידע, כי החוטא כאשר יתאחר לשוב מחטאתו. והוא ישן. יכבד עליו מאוד אנשו בכל יום, כי הוא יודע כי יצא הקצף עליו ויש לו מנוס שמה, והמנוס הוא התשובה, והוא עומד במרדו ואינו ברעתו. הוא עומד במרד והוא ממשיך ברעות. הוא בידו לצאת מתוך ההפיכה. תשובה. ידוע לצאת לדוח ההפיכה, עם החלטה אמיתית. ולא יגעו מפני האב והחמא. זה מראה על חוסר פחד. ולא מנצל את התשובה. על כן רעתו רבה, חוסר יראת שמיים. ואמרו רבותינו זיכרונם לברכה על העניין הזה במדרש קהלת, משל לקראת שליסטים.
שחווה שם המלך בבית האסורים, וחתרו מחתרת. מנסים לברוח לחירות, פרצו ויעבורו, יצאו, ונשאר אחד מהם בשר בית הסוהר, וראה את המחתרת חתורה, והאיש ההוא עודנו עצור, ויח אותו במתהו, אמר לו קשה יום, הלו המחתרת חתורה לפניך, ביש מזל, ביש מזל, יש פה מחתרת חתורה לפניך, איפה אתה? למה לא ניצלת? ואיך לא מיירת עם הלט הנפשך? וכולם שואלים. אם ניקח את זה לחיינו, לימינו, אם יצליחו ליצור איזה מחתר, איזה חתירה, איזה מנהרה, ולברוח. ואחד לא יברח, יישאר. יעלו אותו הנס, קצצו לו בה. בימי המאסר. ואלה שיש שיתפסו, וסביר מאוד שיתפסו אותם מאוד מהר. זאת אומרת, יקבלו עונש ועוד הגדילו את העונש שלהם. אז מה, למה הוא קשה יום? אבל האמת צריך לדעת שבימינו שהכל מרושת והכל מצולם והכל בקלות, בקלות מזהים אותך, בקלות תופסים אותך, חבל לך על הזמן. אולי תצליח איזה יום, שבוע, שבועיים, אבל טיק טק, תתפס. אז מי שלא יברח, יכול להיות שהוא עשה בשכל, יקבל ניקוי שליש על נהגות טובה. אבל אז בימיהם, איזה תמונות ואיזה בטיח, שום דבר, שום תיעוד. אחד שניצל וניצל וברח, הציל את החיים שלו. קנה חירות. הוא ישר קצת משנה איזה משהו, הולך למקום שלא מכירים אותו, וזהו. נעלם, נטמע באוכלוסייה. אז אחד שלא בורח, ואחד שלא מנצל, לא ניצל את ה... זה מראה שהוא אפאתי לעונשים, זה לא... אתה רוצה לנהל את העניש אותי? לא, אין בעיה. קשי יום, איך לא מיהרת להימלט הנפשך? ולא יימצא איחור התשובה. כי מספרים על המגד מדובנה, היה הולך מהעיירה לעיירה לדרוש דרשות, מספר סיפורים, למשלים, משלי המגד מדובנה, ידוע. והנה, הוא מגיע יום אחד לאיזה עיירה, זה ערב שבת אחד, והוא רואה מודעות. הוא לא יודע לאף אחד שהוא מגיע לעיר הזאת. הוא היה מגיע לעיר עוד בהפתעה, זה לא היה... לא היה זה... הוא מגיע והוא רואה מודעות כרזות, למה? ש... בלי שבת נדרוש שם, נגיד מדובנה. לראות מה קרה פה, מי. הוא בא, יושב, רואה שזה בן אדם עולה לדרוש. הוא המגיד מדובנה. סיפר להם שהוא המגיד מדובנה. למה היה אז תמונות? יכלו לדעת מי זה המגיד מדובנה? מי? לא, לא זיהו. בא בן אדם סיפר, אני המגיד מדובנה. אמר אז דרשה, ניסה לחכות את המשלים של המגד מדובנה,
מה המדובי? זה אני? אני המדובי. והוא החצוף הזה, מה פתאום? זה אני. טוב, עשו להם שם איזה מבחן. הם היו צריכים להגיד כל אחד משל על ה... שאלו אותם איזה שאלה, וכל אחד הסביר את זה על פי משל. כמובן שהאור... לא מיני ולא מקצתה. ואמרו, נגיד, מדובנה על המקום, הם שאלה משל על העניין, אז פתר את העניין. כל זה מה אנחנו באים להגיד. זה היה אז המציאות. המציאות הייתה ש... לא היום זהים. היה קל מאוד להתחזות. בשונה מהיום. אבל הנה, אז זהו, אז הבן אדם הזה, אז המשיל את זה שבקהלת לאדם בימים ההם. אותו דבר, כל אחד מאיתנו, הקדוש ברוך הוא נתן לנו פתח, שהוא התשובה. תנצל, תנצל. יש לך הזדמנות לנקות את עצמך, לזכות לשנה טובה ומתוקה. ולא ימצא איחורת תשובה, זולתי בעמי הארץ אשר עם ישנים שוכבים, ולא ישיבו אל לבבם, ולא דעת ולא תבונה להם, ימהר להימלט על נפשם. ויש מהם נידחים מעל השם ברוך הוא, ולא יאמינו לעונש אחר, זה כבר מצב אחר לגמרי. היום בימינו אנחנו נותנים זכות על כולם, תינוקות שנשבו, לא יאמינו לעונש החטא. ואמרו רבותינו זיכרונם לברכה, אם ראית תלמיד חכם שעבר עבירה בלילה, אל תערך הרב ביום, כי באמת עשה תשובה, כי הוא ער למעשים שלו. אבל יש אנשים שלא... כמו אומר הנביא, כסוס שוטף במלחמה. שקרת החיים, ממשיכים. ולא מתבוננים. ולא ישיבו אל לבבם. ולא דעת ולא תבונה להם להימהר להימלט על נפשם. ועוד יתבונן ברעת המתאחר מן התשובה כי רבה היא, בוא תסתכל כמה גרוע, כמה גרוע הרעה הזאת של חוסר ההתבוננות והתאחרות מהתשובה, כאילו לא התמאמה, כי שב איש נאנח במירות לב, בדגה ברוגזה ובדגה ודלפיינו מדוגה. מוחתה, נכשל. והוא חזר בתשובה. הצטער על מה שהוא חטא. אז הצער הזה עומד לו מול הלב, מול העיניים. אם עוד פעם החטא הזה מגיע לידו, כי יפגשו יצרו שנית ויזדמן החטא לידו, יחיבוש את יצרו, ויזכור אשר עברה עליו כוס המרירות. יזוכר כמה היה רע לו עם החטא הזה. ולא יוסיף לשתותה עוד, כמו שכתוב, רגזו ואל תחטאו, מה פירוש רגזו ואל תחטאו, דוד המלך אומר בתהילים, פרק ד' פסוק ה', רגזו ואל תחטאו, יאמרו בבבכם על משכבכם ודומו סלע. מה זה רגזו ואל תחטאו? ביאורו, מסביר הרב רבנו, רגזו והצטערו על אשר חטאתם ואל תחטאו עוד. כי הזכיר חטאם למעלה באומרו, תבקשו חזב סלע לפני כן. דוד המלך מזכיר שם בתהילים, תבקשו חזב סלע. חזב זה דברים כוזבים, אמיתיים. הנצחיים. והעיד הזה הפירוש, רגזו מלשון אל תרגזו בדרך, ותחתה ירגז עניינם הצער על הדבר שעבר ועל ההווה, ולא אמר יראו או גורו. כן, עניינם הצער על הדבר שעבר ועל ההווה, וכאשר יוחר לשוב, ואם הוא יתאחר לשוב, בבוא החטא לידו, ייפול במוקשו כנפול בתחילה, ויגדל עוונו האחרון מאוד, ותעלה רעתו לפני השם,
זה לא פעם אחת שהוא חטא, זה כבר פעם שנייה. כי מראשית, אולי בפעם הראשונה, הוא לא חשב כי פתאום יבוא היצר השודד עליו. אך אחרי אשר ראה דלות כוחו, אחרי שראית שנפלת, היה עליו לראות כפרו. אתה רואה שאתה יכול להיקשל, אתה לא מלאך. ולשית עצות בנפשו להוסיף בעירת השם. ואז היה צריך לחשוב איך להוסיף עצות, איך להוסיף עירת השם בלבבו, ולהפיל פחדו עליה, ולהציל ממערב יצרו, ולהשתמר מאבונו. ואמר שלמה המלך, עליו השלום, ככלב שב על קיו, כסיל שונה בעיוולתו פיעורו. מה זה ככלב שב על קיו, כסיל שונה בעיוולתו? כאשר הכלב אוכל דברים נמאסים, וכאשר יקיים נמאסים יותר, אבל הוא שב עליהם לאוכלם. כן, עניין הכסיל, כי יעשה מעשה מגונה. כבר המעשה הראשון שהוא עשה מגונה, וכשהוא חוזר עליו, זה עוד יותר מגונה. היי רצון, היי רצון, שהקדוש ברוך הוא יפתח לבבנו. והרוצה בתשובה, יחזירנו בתשובה שלמה לפניו. אמן כן יהי רצון. יהיו ברוכים, כל טוב.